שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד ניתן להוסיף משאב מסוג קישור לאתר אינטרנט לקורס שלנו. ראשית אני עובר למצב הפעלת עריכה. כעת אני בוחר לי יחידת הוראה. נגיד שאני בוחר ביחידת הוראה מספר 2. אני מקליק על הוספת משאב ובוחר קישור לקובץ או אתר אינטרנט, כאשר הפעם אוסיף אתר אינטרנט. בשם אני מקליק ומזין את הכותרת. כותרת זו אירוע סטודנטים בדף הראשי של הקורס. מזין את התקציר. התקציר יופיע בדף המציג את כל המשאבים בקורס. כעת יש להזין את המיקום, כתובת אתר האינטרנט. שימו לב, כרגע אני עובר לאתר אינטרנט. נעבור לאתר זה ואני מסמן את כותרת כתובת האתר באנגלית URL, קליק כפתור ימני קופי, העתק. אני חוזר לקורס, לעמוד הזנת המשאב, מסמן, מוחק ומדביק, פייסט או הדבק את שם האתר, כתובת האתר, ה-URL של האתר. שימו לב, אני גולל לסוף הקורס, סוף העמוד, ומקליק שמור שינויים וחזור לקורס. כעת נוסף לנו קישור חדש ליחידת הוראה מספר 2, קישור לאתר אינטרנט בנושא מודל. אפשרות נוספת היא הוספה של משאב, אוסיף אותו ביחידה מספר 1, הוספה של משאב מסוג פסקה מעוצבת. אני מרחיב קצת את שטח ההזנה של הפסקה. רשמתי, הזנתי איזושהי פסקה כלשהי, כעת אני מסמן מילה, בוחר בסמל קישור, מדביק, פייסט, את האתר, אותו אתר שהזנתי כמשאב בדוגמה הקודמת. שימו לב, כעת נוצר קישור במילה אתר. ואני שומר את הפסקה וחוזר לקורס. אני גם יוצא ממצב עריכה, כיבוי עריכה. שימו לב, מה שהתקבל זה הדבר הבא. נוספה פסקה מעוצבת, הדגשתי אותה, כאשר המילה אתר מקושרת לאתר בו הייתי מעוניין להציג לסטודנטים. כמובן שכדאי לעצב בצורה יותר שימושית את הפסקה. אלה היו שתי דוגמאות לקישור אתר חיצוני בתוך הקורס. הראשונה, הוספת משאב מסוג קישור לאתר אינטרנט. השנייה, הוספה של פסקה. בתוך הפסקה, קישור
לאתר חיצוני. בברכה ובהצלחה.